נעמה, כשאת ביקרת במטוס הדרימליינר, אמרו לך שהוא בנוי מחומר מרוכב שמבוסס על סיבי פחמן. החומרים המרוכבים אלה סיבי פחמן שמסודרים שכבה על שכבה. גוף המטוס עשוי מ-60 עד 70 שכבות כאלה. אז בעצם, מה זה חומר מרוכב? מה זה סיבי פחמן? למעשה, אנחנו נתקלים בחומרים מרוכבים גם בחיי היומיום שלנו. חומר מרוכב זה חומר שעשוי ממספר חומרים שביחד הם נותנים לנו תכונה שהיא עולה על התכונה של החומרים האלה כשהם במפרד. אז באמת, איפה נתקלים בחומר מרוכב בחיי היומיום? מה למשל זה חומר מרוכב? למשל, בטון הוא חומר מרוכב. יש בו חצץ ויש בו ברזל ומים, ואנחנו מגיעים לחומר שהתכונה שלו היא הרבה יותר טובה או משופרת לתכונה של כל אחד מהחומרים האלה לא היינו משתמשים בהם בנפרד. למעשה, גם בטבע מוצאים חומרים מרוכבים. עץ הוא חומר מרוכב של הטבע, כי הוא בנוי בעצם מסיבים ארוכים של חומר שנקרא תאית, שמודבקים יחד באמצעות חומר שנקרא ליגנין. ובני אדם בעצם ניצלו את התכונה הזאת ועשו דברים דומים. החכה הזאת היא בעצם בנויה מחומר דמוי עץ. היא כמו במבוק, גמישה כזאת והיא חזקה, ולצערי היא נשברה לי, אז אפשר לראות ממה היא בנויה בדיוק. היא בנויה מסיבים של זכוכית, או באנגלית פיברגלס או פייברגלס, שמאוגדים יחד ומודבקים יחד כמו סיבים של עץ, רק בסוג של איזה שרף אפוקסי, חומר פלסטי. עכשיו, סיבי הזכוכית הם זכוכית בכלל, זה חומר מאוד מאוד חזק, אבל הוא פגיע. הפלסטיק גם מאגד את הסיבים ביחד וגם שומר עליהם יחסית מפני פגיעה. ככה קיבלנו חומר מרוכב שמקבל תכונות גם של פלסטיק וגם של זכוכית. מוצלח יותר מהשימוש בסיבי זכוכית זה שימוש למעשה בסיבי פחמן. יש לי פה רשת כזאת של סיבי פחמן. סיבי הפחמן הם מאוד מאוד חזקים. הנה אבי, תנסה. אוי, זה חזק בצורה בלתי רגילה. אז הם מאוד מאוד חזקים, ויתרון נוסף שלהם זה שהם גם מאוד מאוד קלים. וכך למעשה, עוד אם שמים בשכבות אחת, שתיים, שלוש או יותר, אנחנו מקבלים חומר שהוא מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד קל. ובמקרה, הבאנו היום את האופניים שלי. לא, אבי, אתה לא צריך לעזור לי להרים אותם לשולחן, אני יכולה להרים אותם, ואפילו ביד אחת. אין לי שום בעיה להרים אותם, והסיבה היא שהם עשויים מסיבים שכאלה. ממש אפשר לראות את הסיבים כאן, ממש נראה לי אפילו אותו מסיבים שאת הבאת לדוגמה. מטוס הדרימליינר בנוי בעצם מחומר דומה. יש עוד יתרון נוסף, הם לא מחלידים, אז לא צריך להיות כל הזמן עסוקים בצביעה של המטוס. מה גם שצבע במטוס זה משקל, אז אנחנו חוסכים למעשה שכבות של צבע, אנחנו חוסכים משקל למטוס ומגיעים לחיסכון משמעותי מאוד בדלק. ואם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ. ביי!